מה הבעיה שלך? כאילו אני לעולם לא במינוס, אבל גם לעולם לא בפלוס. אני ביתרה של 200 שקל בחשבון שלי, זאת היתרה. אני כבר שנים ככה היתרה. כל פעם זה מהם להתפקע כזה, ואז לפעמים יש לך מינוס קטן, לפעמים יש לך פלוס קטן, אבל זה תמיד שמה. הבעיה שלי יותר מזה, ואז אני יכול לפתוח את עצמי לעשות עוד דברים. אין שום דבר שמחכה לי, וזה לא נגמר כשהלימודים נגמרו. אני חשבתי שזה ייגמר כשהלימודים ייגמרו, והכל יהיה בסדר, ואז הלימודים נגמרו, ושום דבר לא היה בסדר. שום דבר לא היה בסדר. והייתי כאילו, דילגתי ממניה קיצונית לדיפרסיה קיצונית, מכאילו להסתגר בבית, לא להיות פה בכלל שבוע שלם, רק עם חברים וסמים. ואז צ'רלי. אני לא אגיד לך שאני לא מדוכא יותר, אני לא אגיד לך שהכל בסדר, כי הכל לא בסדר, ואני גם לא חושב שהכל יהיה בסדר. אני בסוף העבודה עכשיו חוזר, ויש חטות. ששמח שאני חוזר הביתה. פה הכל היה שבור. כל האזור הזה היה סגור אתמול. איפה הוא ירק? כאן? בצד שמאל? באניס שלה. ליד אניס? הנה, כל המה... אולי יש פה זה, הדלקת נרות. כן, שמו שם על הנרות. תמיד זה ככה. אז אני צריכה לעבור שם אחרי זה. מדינה ישראל ידועה בגלדים שלה. אולי אני תעצור רגע, אני אעשה כמה תמונות. לא, אני לא יכול לעצור. Wonder this town will go לא, אני מדי פעם בא, אני נכנס לאנשים לדירה. זה היה אמיר? כן. בערך. את זוכרת את הבחור הזה שישב איתנו במדרגות? אחרי שטסתי חזרה ללונדון? שאולי משתנה. הבחור עם החתול. ברור. היה הזוי. וואי, איזה ערב הזויות זה היה. זה היה בזה 3 בלילה. כן, ופחדנו שהוא שוטר. שיש בן אדם, אני פשוט רוצה שיהיה מין צלופים כאילו שיובילו אותי במקומות ש... לא משנה. לא, אני פה. אני לא הייתי. יש לי כל מיני הישגים כאלה שאני רוצה להשיג בחיים שלי. אני צריך להרגיש שאני מרוויח את מקומי בעולם הזה. שמה שאני עושה הוא משמעותי. שאני טוב במה שאני עושה, שאני מגיע לרמות שאני רוצה להגיע אליהן. כשאני מעיין, אז זה משהו שהוא גדול מבחינתי. וזה... וזה כאילו מורה ממני את העול של לנסות ולהצליח. Okay. כי טוב לי. אז אני לא מאמיש את עצמי, אני לוקח החלטה, זה לא עונש. אני לא מאמלל את עצמי. אז אני לפעמים אומלל מההחלטה הזאת. הזמן, אתה יודע, הזמן עושה את שלו, אני מוכן להגיד שאני טעיתי או שאני מתחרץ, זה לא... אני לא יודע אם אני שם, אבל זה לא משהו שהוא... אני לא עם אגו שם, זה החלטות בשביל עצמי. באמת, כאילו, לפי מה שאני מרגיש. זה לגיטימי לגמרי. זה מתחיל להיות פחות לגיטימי שיש שם בן אדם. ואז זה לא פייר.
זה לא פעם. כבד? מוזר? כן, מוזר. כאילו מוזר לראות את עצמי. אז למה את רוצה להיות עם כאלה? אני חושבת שכולם כאלה. אבל הם לא. סליחה, זה לא פתוח? לא, אני בא. זה הכל בשנתיים. וכשטסתי לאנדרמן, זה היה פשוט... זה היה פעם ראשונה שאני הרגשתי שזאת המתנה הכי מדהימה שאי פעם נתתי לעצמי. וטסתי גם בדיוק ביום האהבה, וכל הפייסבוק שלי היה כזה... Look at us, we're so in love. וכל הזוגות וכל האנשים וכל הזה. ואני כאילו כתבתי פוסט, תייגתי את עצמי, רשמתי traveling to Andaman, love yourself, ורגשתי כאילו באמת זה פשוט מתנה. ולא הרגשתי ככה על אף טיול. אני אף פעם לא התבאסתי לחזור לארץ, אף פעם לא התבאסתי לחזור הביתה. זה לא שהחיים שלי לא טובים פה, הם מדהימים, כאילו, תראי את הבית, את החברים, את העבודה, כאילו, הכל אחלה, אבל... אבל זה היה פשוט... זה היה קסום. זה החלום. זה היה ממש חלום שאני לא רציתי להתעורר ממנו. נכון? גם כי... מי זה? מה זה? מישהו מוקר? עונה שביעית. אוקיי. חצי שעה פרק, יעני. סתם צלמים את עצמם, ברור שלפעמים יש כזה בולשיט, ואת חותכת את זה, אבל בקטנה. אבל זה איכשהו, זה נחמד כזה. לפעמים יש אנשים סבבה כזה, שכאילו נפסות עליהם. שאוהבת לראות את החיים שלהם, כאילו.
אם נגיד יש את ניר פרידמן, תדעת מי זה? כן, היה פלורנטין. זוכר את הסדרה הזאת בכלל? נו, אז הוא היה שם זה ששר חי בפלורנטין, חולם אנוכי. She's not a girl who misses much. Oh yeah.